וטוב להודות לבורא עולם שמנהיג אותנו ושומר עלינו על עם ישראל, אוהב את היהודים, ולא כולם יודעים. בורא עולם רוצה שכל עם ישראל יהיה באחדות. בורא עולם אומר יעזור ליהודים כשיבחרו בו. כל יהודי שיבחר בורא עולם, בורא עולם יעזור לו. בורא עולם לא יעזור ליהודי שלא הולך אחרי דרכיו של בורא עולם, אחרי התפילה והתורה וההלכות, ועוזב את כל הבלי העולם. אז בורא עולם אומר לעם ישראל, יהודים, אני יוצא את הילדים שלי איתי, אני הולך להרים אתכם למעלה ברוחניות ולחיי העולמים, נצח. בוא אחרי, בוא איתי. מה שאתם חושבים שדיברו על משיח וגאולה לפני 20 שנה ולא קרה כלום? אז עכשיו זה קורה. עכשיו זה הגיע הזמן שזה חי וקיים וקורה. קלו כל הקיצים והסבל של העולם הזה שעסוקו לסבול עוד אנשים. כולם בתוך כלא וסובלים. כולם כלואים בתוך עצמם. כולם כואבים ושבורים. כולם. ובורא עולם לא יכול עוד לראות את עם ישראל סובל. רוצה לגאול אותם. אז רוצה בורא עולם שנדבק אליו, שנהיה מאוחדים לא קדים, לא לדבר לשון רע, לא לקלל שם יהודי שהקללה חוזרת אליך, לא לגנוב אף אחד כי גניבו אותך, לא לשקר כי שקרו עליך, לא לחוס על אף אחד כי יחסו עליך. עכשיו התחילו לדעת להכיר אותו טוב טוב היטב. מי זה בורא עולם? בורא עולם מס מהעולם הישן הזה, מאדם הישן עד עכשיו. אמונה בקדוש ברוך הוא, אין מרמורים, אין תלונות, שקט. זה אמונה. ורוצה שהעם ישראל יחזור בתשובה שלמה, בלי משחקים. חבל לכם להפסיד, חבל לכם לסבול, וחבל לכם להתעסק עם הקדוש ברוך הוא, הולך להיות עולם חדש. הוא רוצה לתת לכם חיים ארוכים, רוצה להציל אתכם. בורא עולם לא רוצה שמתוננים, שבאי העם מתוננים, מתלוננים, ממרמרים, והם עשו את הצעות לעצמם, כמו אנחנו עכשיו יש לנו בעיות אנשים, אופו פוף, אופו פוף, מתלוננים, למה ככה ולמה ככה, ממורמרים. אבל הם, למה אתה ממרמר? אתה הבאת לעצמך את הצרה הזאת, אתה עשית לעצמך את הבעיה הזאת, אז מה אתה ממרמר? מתי אנחנו יהיה לנו ערך? כשנקיים תעשיית הדיבות, יהיה לנו ערך בשמיים. כשנקיים תעשיית הדיבות, מאנוכי השם, עד לא תצח, תעשה לקיים אותם, אז אנחנו רואים, יש לנו ערך בעולם הזה. כשאדם עושה חטאים כל היום, לא כולם חס ושלום, ממשיך לעשות חטאים ולא מקיים עשיית הדיבות, הוא צריך להתבייש לו. אבל בורא עולם אומר, לכם אוהב את כולכם איך שאתם. כל היהודים שהם יהודים אוהב את כולם. תחזור בתשובה, תגיע את כיסא הכבוד, תחת כיסא הכבוד. מה שצדיקים גמורים לא יכולים להגיע תחת כיסא הכבוד. אדם עושה חטא בעולם הזה, נרשם בעולם הזה ובעולם הבא. כדי למחוק את החטא הזה, הוא צריך בעולם הזה לתקן, וגם לעשות ההפך מהעוון שעשה אותו, לעשות ההפך מזה, דוגמה, אנחנו מדברים הבא על גניבות, שדה למחוק את העוון למעלה, הוא צריך קודם כל למחוק למטה. אם הוא גנב, מפסיק, גניבה זה אחד, מחזיק גניבה זה שתיים, ושלוש, נותן צדקות מעשרות, זה מוחק למעלה את העוון שלו. אדם שגונב, כשהוא הולך לעשות חוסי חטאים, אז כל הגניבה שהוא גונב אותם, למעלה יש תמונה בשמיים, שהוא איכשהו גונב בדיוק, כל בוקר בא בורא עולם, מסתכל על התמונה שלו, כל אחד יש לו בשמיים, את המסגרת שלו, את המקום של העוונות שלו, את החטאים ודברים טובים שעושה אותם. כל אחד, אבל השמיים אין להם סוף. אז הקדוש ברוך הוא אומר ליהודים, וזה נסיים, אומר ליהודים, אתם רוצים לקבל עזרה מהקדוש ברוך הוא? לכו בדרך שלו, תעשו טוב. סוף מרב עשי טוב. בורא עולם לא יעזור לגנבים, לנואפים, לחמדנים, לשקרנים, לבלפנים, לעצבנים, לדיכונים, לא יעזור להם.
לא יעזור לו שמחלל שבת, לא יעזור לו. אז אבא של השמיים הוא טוב ומטיב, הוא עושה טוב כל הזמן, הוא אוהב אותנו מאוד, את כל העולם הוא אוהב, הוא בעלת כל העולם, העולם הזה שלו. הוא אומר לכם, הקדוש ברוך הוא, אני אעזור לך כשאתה תבחר בדרך הטובה שלי. תלך בדרך העקומה, לא תקבל שום עזרה ממני. לך בדרך הטובה. תתאמץ, תתפלל בבוקר. ללמוד תורה תתאמץ. תורה יחיינו ויחיימנו, והתורה נותנת חיים לאדם, ונותנת לו, יש לו מה לחיות בעולם הזה. כי התורה מכניסה שמחה בלב, ותקווה לאדם, ואת החיים להמשיך קדימה את החיים, ופרנסה, ובריאות, וילדים, בריאים, והגנה לבית, והגנה לכל הילדים, זה לימוד תורה. תורה זה כוח חינם, מקבלים אותו, וכוח עצום את סוף. ושיהיה שבוע טוב לכל עם ישראל, ובורא העולם אוהב אותנו מאוד, ואוהב אתכם מאוד כל עם ישראל, כל היהודים בארץ ובחוץ לארץ. והוא קורא לכם לבוא, פותח ידיים בורא העולם, בחיבוק ענק, בוא לעץ הקודש. יש פרנסה, יש אוכל, כי הוא אחראי על הפרנסה, על האוכל. יש הכל טוב בישראל. ומי שמעביר ומזכה את הרבים, יבורך מפי עליון. מהשיעורים האלה שיחזור בתשובה, יעביר סרטונים האלה, יבורך מפי עליון.